עליו? עושה סרט דוקומנטרי. סרט דוקומנטרי? הכל אותה. הכל אותה, את באמת? כן. איפה המנורה? היא לא דולקת. דולקת, דולקת. המנורה. המנורה דולקת, מצלמים? בוא. בוא, אני רוצה גם את זה. איפה אנחנו מתחילים? בוא. אני בא, אני בא. אני בא. איזה סוג מכונות יש פה בשביל גימורים? גימורים? מלא. רק במחלקה שלי? רק במחלקה שלך. קודם כל הבסיס זה מכונות חיתוך. מכונות חיתוך, יש לנו שניים, זה גיליוטינות. נפוס קבילה גדולה ופותחים בבת אחת. כמעט כל דבר מתחיל בחיתוך, וזה יש מכונות שהן... הגימורים השונים, שזה אומר, אם זה הדבקה, קריחות מסוימות. יש לנו קריחות בדבק, ספירלות, ניטים, לעשות ניט, יש לנו מכונות של חירור, זה כמו מחורר ידני, אותו דבר, רק... תעשייתי יותר, יורד על חבילה של 15-20 סנטים. זה מבחינת קריחות. יש לנו ספירלות, כמובן למינציות וקפסולציות, שזה ציפויים שעושים על עבודות. זה משמר וגם ברמות מסוימות זה משנה קצת צבעים, אז זה יותר צבעים. יש כאלה שרוצים בעצם את הצבע אחרי למינציה. אז למינציה זה ציפוי דק, וקפסולציה יותר רבה. זה כמו תעודת זהות שכזאת, משהו קשיח. זה מבחינת ציפויים. בבקה שלי, מה עוד יש? אני יכול להסתכל? כן, בואי נלך, נסתכל. אני אלך לאט, לא נראה לי פלסטים, זה החירורים, גיליוטינות, פינציה, ספירלה, זאת הקריחייה בכלל, אנחנו גם עושים ספרים, קריחות קשות, זה מה ששלי עושה עכשיו. כן, תודה. שזה ממש ספר, אני אומר, אתה רוצה לראות מגמור. אופציה אחת עם ספירלה, שזה ממש פתיחה קשה ויפה. זה יכול להיות גם קצת יותר איכותי, כמו כל ספר שאתם רואים בחנות, שדרה, טובה והכל. מה זאת אומרת מעצב גרפי? בגלל זה בית דפוס, זה באמת הרבה אנשים ורוצים להדפיס דברים שלא בהכרח הם יודעים איך עושים אותם, פשוט עשו אותם לא כמו שצריך. אז אנחנו נותנים שירות הייצוג של גרפיקה, שזה לעצב קצת ביקור, אז מעט לך תמונה, קטלוגים, פולדרים, כל הכל ליד. אוקיי. מקווה. להדפיס כאילו כל דבר שהוא בעצם לא נהיה בסופו של דבר. אוקיי. על בעל, על מתכת, על קרמיקה. אם בוא נגיד אתה רוצה להדפיס על חולצה לבנה, אתה תדפיס על חומר שקוראים לטרנספר, חומר כתב שקוראים לטרנספר. וזה צריך לעשות, חיי שמדפיסים על זה, עושים פרס ב-180 מעלות, 15 שניות. אם זה חולצה שחורה, בוא נגיד, אז הוא מדפיסים קוקוקותיות, עובד, מכונה עם סכין, אוקיי. מאוד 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 חד, שבעצם היא חותכת צורות וקטוריות. כדי לעשות סטיקרים, גם להדפסות על בד, מעולה. יש חיתוך אותיות. אפשר להדפיס גם על בד, זאת אומרת. כן? לא כן. רק על הדפים עצמם. לא. גם על בד. מעולה. גם... ספר ויקטורי. בעצם כל הקבצים שמביאים שהם ויקטוריים, הם צריכים להיות בפורמט. של או אילוסטרייטור, אינדיזיין לפעמים, אבל בעיקר אילוסטרייטור, שיש קו קונטור, קו שהיא צורה, כל דבר היא צורה. תמונה מעוקבת לא יכולים לבצע חיתוך אותיות מתמונה מעוקבת. בלי המכונה הקירצים. בלי. או מדפיסים... כמו ראשינו מקודם.
מה? אמרת זה כמו שראינו מקודם. אוקיי. ומה זה אומר דארק? דארק זה... הדפסה... זה כדי להדפיס על בדים שקעים, צבעונים או קעים מאוד. והוא מרגיש יותר כמו פאץ' על החולצה, הוא פחות טבעי, יותר מדבקה. וכמה זמן נגיד צריך בשביל דארק? תלוי, אם אתה רוצה לקבל תוצאה יותר מבריקה, כן. זה יהיה על 180 מעלות, גם 50 מעלות, זה פחות מבריק, זה יהיה על 190 מעלות, 195 אפילו. אוקיי. איזה צבעים אתה רוצה לקבל. מה, לא עשה בשום שלב? איך מדפיסים את הפוסטר? כן, מה אני צריך בתור לקוח לדעת להדפיס פוסטר? אתה בא לפה עם קובץ, קובץ שאתה הכנת בעצמך או קובץ שמישהו הכין לך, קובץ שסגור להדפסה, ואז אני לוקח את הקובץ ומעבד אותו במחשב שאני חותך את זה, ואז... מה זאת אומרת מעבד אותו? אני בודק שהוא בסדר, שכל השכבות סגורות, שהוא מוכן להדפסה דיגיטלית. ואז הוא עובר פרוסס של ריפינג. ריפינג זה, זה תוכנה שמתרגמת את הקובץ בשפה של המדפסת. אני אראה לך את זה, זה פה. יש לנו... פה יש לנו כל מיני קבצים שלקוחות הביאו לנו. אני בודק אותם שהם תקינים. ואז אני מעביר אותם למה שנקרא ריפ. ריפ זה תוכנת ההדפסה עצמה. תוכנת ההדפסה. הדבר הזה פה למשל, הוא קורא את הקובץ, הוא עושה לו אנלייז. איפה הדבר עצמו? פה, אתה רואה פה כבר. פה, למשל, בוא נפתח קובץ, סתם קובץ, ואתה תראה איך שהוא... הנה, למשל, אנחנו נפתח כל הקבצים האלה. אוקיי. הוא פותח את הקובץ, הוא קורא אותו, הוא עושה קופי. ואז הוא חוזר, עושה לו פריוויו ואנלייזין, הוא קורא את כל הפרופיל שלו והוא מכין אותו, הוא מתרגם, המכונה הזאת מתרגמת את הקובץ הזה לשפה של, של הפלוטרים. אוקיי. ואז אנחנו בודקים שהגדלים הם נכונים למה שצריך, ואז אנחנו שולחים אותם למדפסות שנמצאות פה למטה עם כל סוגי הנייר. אני מעני, אני אחרי התפסה. אני אחראי פה כל התפסות הגדולות יותר. ואני אעץ לחבר'ה איך להדפיס. למשל, תגיד לי מה זה קובץ שמוכן להדפסה? מה זה אומר? להדפסה זה אומר שהגעת לפה, והקובץ שלך צריך להיות או ב-PDF, או בקובץ אחר שהוא נתמך על ידינו. אוקיי, מה זה אומר PDF? ומה זה אומר נתמך? PDF זה סוג של... קובץ של תוכנת אדובי, והקובץ הזה ממירים אותו מכל מיני תוכניות שעובדים איתם, אם זה פוטושופ, אם זה אילוסטרייטור, אם זה אינדיזיין, הוא ממיר אותו בעצם לשפה אחת, לשפה אחת שכולם מבינים. ככה גם לא נעלמים דברים, ככה גם מה שאתה רואה במסך בעצם ומה שאתה תקבל, כמובן בערבון מוגבל. הבנתי. בקטע של הצבעוניות זה מאוד מטעה, כי כשאנחנו עובדים על המחשב, המסך הוא בעצם RGB. יש שתי צורות של צבעים. התפסה בכל הטאץ' מתבצעת בסימוי קיי. זה אומר סיאן, זה אומר כחול, מג'נטה זה אומר אדום, מה שאנחנו מכירים, ילו זה צהוב, וקיי זה שחור. הארבעה הצבעים הבסיסיים שאנחנו בהם מרכיבים. עכשיו, המרכיבים של המסך, שבהם אנחנו רואים בלבד, רק בעניין, זה RGB. RGB יש לו... יותר צבעים, אבל הוא לא מיועד להדפסה, הוא מיועד רק לתצוגה. אחרי שאנחנו באים לדפוס, חשוב להמיר את הקבצים ולהכין אותם בסימוי קיי. ולכן, אם אנחנו נמיר אותם ונכין אותם בסימוי קיי, ואנחנו נצפה בהם במסך, אנחנו נראה סטייה מינימלית בין מה שיוצא במסך לבין מה שיוצא בהדפסה. תן נגיד דוגמה מסוימת למשהו שהתפסת, למשל, שאני צריך לדעת איך הוא צריך לצאת. כרטיס ביקור, הגודל הסטנדרטי הוא 5 על 9, או שיש מידות אמריקאיות שהן 5.5 על 8.5. אוקיי. יותר כמו כרטיס אשראי, בגודל.
המידות שבדרך כלל עובדים איתן בישראל זה 5-9, יותר באזור אירופה. ולכן, כשאתה בא לייצר בעצם קובץ, אז אתה גם צריך לייצר אותו טיפה יותר מ-5-9. מכיוון שיהיה לנו מקום בחיתוך לשחק עם הקבצים. יהיה חיתוך מדויק, יהיה יפה. ואם יש שטח צבע, רקע, שגולש מעבר, אז אם אנחנו נחתוך את הכרטיס ולא תכין אותו טיפה יותר גדול, אז הכרטיס שלך לא יצא 5-9. לגבי מסגרת לבנה בכרטיס... מה זה מסגרת לבנה? מסגרת לבנה בכרטיס זה יכולה לצאת טיפה בעייתית. מכיוון שמסגרת לבנה דורשת דיוק בהתפסה מוחלט ודיוק בחיתוך מוחלט. מכיוון שהמכונות עדיין הן דיגיטליות בהתפתחותן, עדיין קיימת סטייה מילימטרית קטנה מאוד שאנחנו קשה לנו לראות בעין, אבל כשזה חתוך והמסגרת מאוד קטנה, אז מאוד קל לראות את זה בעין. לכן כשלקוח מגיע לפה אני מייעץ לו לא לעשות מסגרת דקה. הבנתי. מסגרת לבנה דקה. אלא לעבות את המסגרת טיפה יותר, בערך 5 מילימטרים, 4 מילימטרים לפחות. ככה לעין, למראית עין זה נראה פחות עם סטייה, אלא יותר מדויק. כל מדפסת זה האופי שלה. יש מדפסות עם אופי יותר מט, יש מדפסות עם אופי יותר מבריק, יש מדפסות שמיועדות לניירות מפוספוסים, יש מדפסות שמיועדות לדו צדדי, יש מדפסות שמיועדות לצד אחד, שהן גם יודעות לעשות הכל. כן, למשל איזה מדפסות יש פה ומה כל מדפסת עושה? יש פה את המדפסת הזאת. אוקיי. זה המדפסת החדשה שלנו ה-AS. היא גם מיועדת להכל. בעיקר לניירות ממוחזרים וניירות עבים יותר מהמוצק. וגם יש לה תוספת שאין לה דרך כלל, זה לקה סלקטיבית. צבע חמישי. מה זה לקה סלקטיבית? מה זה צבע חמישי? צבע חמישי זה אומר בדיגיטלי, הצבע הוא שקוף. ואנחנו יכולים ליצור אפקט של ברק על אזורים מסוימים ולאו דווקא על, על כל השטח התפסה, מה שהיה עד היום. זאת יעלת? כן. אוקיי, ואיזה עוד מדפסות יש למשל? יש לנו בעוד ה-5,000. אוקיי. שזו מכונה מאוד אמינה מבחינת הדיוק ומבחינת הקיות נייר, יש בה מעט מאוד קיות נייר. אבל החסרונות שלה שהיא לא יכולה להדפיס ניירות טקסטורליים. מה זה נייר טקסטורלי? זה נייר עם חספוסים. יש כל מיני סוגי ניירות. אוקיי. ניירות עם חספוסים. ניירות עם צורות, ניירות נטולי עץ. והיא לא מיועדת לזה. אוקיי. היא יותר מבריקה. יותר מיועדת לניירות סטנדרטיים. אוקיי. אבל הדפיסה יצאת מאוד מדויקת ומאוד יפה. ואיזה עוד סוג מדפסות יש? יש לנו את השחור לבן, פה, אני גם אפיל אותה. אוקיי. פה אנחנו עושים עבודות יותר הרבה יותר פשוטות, כאילו שחור לבן וכאלה. אוקיי, מה עוד יש? שמיועדת בעיקר לשקפים ולהכנסות ישירות. יש לנו את שתי המדפסות שמה של ה-700. אוקיי. הן מדפסות מט לגמרי. היה מיועדות לניירות טקסטורליות, דיברנו עליהן קודם. והמדפסות 700 יותר מיועדות להדפסות של סטודנטים שבאים לפה וצריכים להדפיס בצורה מהירה. כל המדפסות האלה, ה-5,000 לוקח להם טיפה יותר זמן להדפיס, אז שהחומרה שלהם היא יותר כבדה. אוקיי, איזה בעיה אתה אומר? עוד דבר שפספסנו, זה עולה לי בראש, נראה לי שעשינו כמעט הכל. עושים עוד מלא דברים קטנים, אבל זה כבר לא מכונות. מעולה, כמו מה זה הדברים הקטנים למשל? כל מה שרוצים בעצם.